עד שהמצגת הבאה תעלה, זה מזכיר לי באמת שאנקדוטה שמעתי מפרופסור יהודה באואר, מבחירי חוקרי השואה בארץ, שהיה באיזשהו חוג שארגן זלמן שזר, שהיה נשיא, בנושאים שונים, וביניהם בנושאים של לאומיות, והגיע לאחד הפגישות, היסטוריון מצ'כוסלובקיה, מצ'כיה, וזלמן שזר שאל אותו, תגיד לי, למה מבין כל, העמים השונים באירופה בתקופת מלחמת העולם השנייה, הצ'כים הם אלה שלא התמרדו כנגד הכיבוש הנאצי, ואז הוא קם ואמר לו, אדוני הנשיא, אתה צריך להבין, אנחנו לא ידענו מי הולך לנצח. אז קצת באמת מיתוסים שוויקיאנים, שהיה לה מצוויק בהקשר של הלאומיות הצ'כית, שאולי מאוד שונה מהלאומיות הפולנית. הדובר האחרון שלנו לפאנל שבאמת מאוד מעניין, כבר שתי פרספקטיבות שונות ואני מנחש שנשמע פרספקטיבה שלישית ואחרי זה אם יהיה לנו זמן גם נערוך דיון, הוא פרופסור מאיר ליטווק שהוא ראש החוג להיסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה וכן ראש מרכז אליאנס ללימודים איראניים באוניברסיטת תל אביב. התחומי ההתמחות העיקרים שלו הם איראן והשיעה המודרנית ובעבר הוא עשה גם בתנועות איסלאמיות, בשאלות של זיכרון היסטוריות, באנטישמיות ערבית ואיסלאמית, ביחס של הערבים לשואה. הוא פרסם מספר רב של ספרים וערך מספר רב של ספרים, ושני ספרים שקשורים באופן ישיר לסוגיית הלאומיות, Palestinian Collective Memory and National Identity, ו-Constructing Nationalism in Iran, From the Qajars to the Islamic Republic. פרופסור ליטווק, בבקשה. תודה רבה. זה היה אמור להיות סימן שאלה, מה מסובך בלאומיות, אז התשובה היא הכל, במזרח התיכון. ומסובך זה שיש פה בעצם כמה סוגים של לאומיות, של מה זה לאומיות במזרח התיכון, איזה לאומיות וכן הלאה. אני רק רוצה לחזור על שני מושגים בסיסיים. עזר גד דיבר קודם, צודק, לא לאומיות טריטוריאלית אלא אזרחית. במזרח התיכון אנחנו רואים שני סוגים של לאומיות. מה שאחד אפשר לקרוא לזה לאומיות אזרחית, כלומר שבה הזיקאי לטריטוריה, אפשר לומר שבה המדינה התקיימה לפני שנוצרה אומה, במובן המלא המודרני, במידה רבה אפשר לומר המדינה יוצרת את האומה, נגיד האיראנית וכן הלאה. במזרח התיכון אפשר לדבר על שלוש מדינות כאלה שיש בהן לאומיות אזרחית, מצרים, שעזר דיבר עליה, יחידה טריטוריאלית שקיימת אלפי שנים, קבוצה מובחנת, עם תרבות מסוימת מושפעת המשכיות היסטורית, דפוסי שלטון, ממשל. המדינה החביבה עליי איראן, אנחנו מדברים על ציוויליזציה איראנית של 2700 שנה, מדינה אימפריות איראניות של 2500 שנה, ופה אני שוב מצטט מיעזר, במקנו גם האימפריות הפרסיות הקדומות, האליטות דיברו פרסית, האליטות היו מורכבות מדוברי השפה הפרסית, וצריך לומר דבר חשוב אחר, זה שהפרסים, דוברי הפרסית, היו הקבוצה הראשון, היחידה במזרח התיכון שנכבשה בגל הראשון של הכיבושים הערביים של המאה השביעית ששימרה את שפתה, הם לא הפכו לדוברי ערבית כמו שקרה לכל תושבי סוריה, עיראק וכן הלאה, וגם שימרה איזו תודעה היסטורית מסוימת של פרס הקדומה, רואים את זה עם השאה נמה, ספר המלכים, אפוס האיראני הגדול שכתב במאה העשירית שמפאר את גדולתם של מלכי איראן מקדמת דנא, ויכולים את זה בזה ששליטים באיראן בתקופות השונות אומרים אני יורש של חוסרו, כלומר המלך הפרסי קדם אסלאמי. יש איזה זהות, עכשיו הם משתמשים מונחים האלה כי הם מניחים. נכון, אמרתי, אוכלוסייה, ואם שליט סיסטן אומר אני שליט חוסרו, אז כנראה שהוא חושב שזה יעשה רושם על מישהו בסיסטן, אחרת אולי משתמש בזה. אז, ונקודה אחרונה, מדינה איראנית בגבולותיה פחות או יותר כיום קיימת מ-1501. המדינה האיראנית הזאת שהיא כוללת ליבה פרסית ואזורים נוספים בעצם היא הבסיס ללאומיות איראנית מודרנית שאני קצת אדבר עליה. טורקיה היא גם מקרה של לאומיות שהפכה לתגרה לזה מאתנית לטריטוריאלית, היא קצת יותר מורכבת. מקובל לומר, לא תמיד זה נכון, שלאומיות אזרחית היא קצת יותר ליברלית כי אפשר להצטרף אליה. נכונות לקבל קבוצות שונות כאותו עם, למשל באיראן, פרסים, אזרים, בלוצ'ים הם בני העם האיראני, לא תמיד היא מאוד ליברלית, כי לפעמים בצרפת כופים את הזהות הלאומית בכוח על מי שלא רוצה. צרפת דוגמה אחת, איראן לפעמים דוגמה נוספת.
מצד שני יש לנו לאומית אתנית במזרח התיכון, שזה באמת כמו ששוב פעם מזר דיבר על זה, אז אני אומר בקצרה, זה זהות שמבוססת על שפה, על תרבות, על עבר משותף, יותר נכון על זיכרון קולקטיבי משותף וזיקה לטריטוריה, והשאיפה שהקבוצה האתנית הזאת תזכה בריבונות. יש גם שאיפה שהמדינה תהיה כמה שתר הומוגנית. עכשיו, במזרח התיכון, לאומית אתנית זה לאומית הערבית, זה הלאומית היהודית, הציונות. מתנחס אפשר לבקח מה קורה עם הלאומיות של המדינות הערביות השונות, שאני תכף אדבר עליהן. עכשיו, אבל צריך לומר את זה, גם לאומיות אזרחית, שעליה דיברתי קודם, כדי שהיא תחזיק מעמד, חייבת להתבסס על קבוצה אתנית דומיננטית. איראן מחזיקה מעמד כמדינה כי יש לה 50% פלוס זה פרסים, והתרבות הדומיננטית היא פרסית, והזיכרון הקולקטיבי הוא פרסי, שדרך אגב משכיח את כל האחרים, ומצרים, 99% מהמצרים הם קבוצה אחת, נובים בדרום לא סופרים אותם, זה מיעוט קטנטן. טורקיה דאגו שתהיה קבוצה אתנית דומיננטית כי גירשו ומסתבר גם שחטו כמה מאות אלפים, יותר נכון, 1.5 מיליון ארמנים במלחמת העולם השנייה הראשונה, ומסתבר גם שכמה קראו ל-200,000 אחרי מלחמת העולם הראשונה. הטורקים עשו ג'נוסיידים וטיהורים אתניים אחרי מלחמת העולם הראשונה, ולכן טורקיה היא די הומוגנית היום. עכשיו, אני לא אתכנס לחקר הלאומיות, אני רק אומר פה שעושה את זה מהר, נברח מפה. לגבי, מסתכלים על מודלים של לאומית במזרח התיכון. התפתחות הלאומיות. אנחנו נדבר על כמה מודלים כאלה. אחד מה שנקרא מגיב. תגובה לאיומה מחוץ. למשל, הלאומיות המצרית, שצומחת כתנועה לאומית מצרית, שליש האחרון של המאה ה-20, שמאה ה-19, סליחה, שנות ה-70-80, או טיפה מאוחר יותר, התחלה, היא צומחת במידה רבה מתוך תחושת איום של האימפריאליזם האירופאי. ואז המונח, מופיע מונח מאוד מעניין, מצרים למצרים. עצם הדובר, או, דרך אגב, מגיב, אומר היסטוריון מצרי אחר, השנאה של החייל המצרי הפשוט לקצינים דוברי הטורקית שלו, שהם לא היו כמו, הם קצת שונים. או יש לנו לאומית מחכה, אימוץ של מוטיבים, פרקטיקות, מוטיבים מהלאומית הגרמנית למשל, שהשפיעה מאוד על הלאומית, על ההגות הלאומית הערבית, וכמובן תפיסות של לאומית אירופאית שמגיעה למזרח התיכון וחלחול. בעיה המשמעותית שקיימת במזרח התיכון, מירה צורף המיטה של לדבר על זה, רק אני אומר את זה בקצרה, האם יש מתח או זהות בין אסלאם לערביות? אסלאם דת אוניברסלית באידיאל שואפת לאחד את כל העולם כמסגרת גג אחת, לאומיות היא גישה פרטיקולרית, בתיאוריה של הלאומיות ערבי מוסלמי חייב לחוש קרבה יותר גדולה לערבי נוצרי מאשר לטורקי או לאינדונזי, באסלאם באידיאל להפך, אני בתור מוסלם חייב לחוש הזדהות יותר עמוקה עם האינדונזי מאשר עם הערבי, ערבי נוצרי. במציאות דרך אגב זה לא תמיד ככה, כי אנחנו יודעים היום שגם באסלאם תמיד הייתה חלוקה למדינות, נוצרו זהויות נפרדות בתוך העולם האסלאם. נקודה אחרת זה שהיא לא ניתן להפריד את הלאומית הערבית מאסלאם, מתי צומחת אומה ערבית כאומה, מתי בכלל אפשר לדבר על הערבים כשחקן בהיסטוריה, זה עם האסלאם. כל הוגי הלאומיות הערבית, כולל החילוניים ביותר שמתוכם, מדברים על כך שבעצם ההיסטוריה הערבית של כאומה מתחילה עם האסלאם, ומוחמד הוא גדול הערבים, ואומר קונסטנטין זוראי, כששמו הוא איש נוצרי, אומר כל ערבי, לא משנה מה דעתו, מה דתו, חייב להריץ את הנביא מוחמד כאבי הלאומיות הערבית. כלומר, אי אפשר להפריד בין לאומיות ערבית לבין אסלאם. האסלאם הוא מרכיב מאוד דומיננטי זהות הלאומית הערבית. אלה שהם לא מוסלמים צריכים לקבל את זה, לקבל את העובדה שהם במשפחה יש אח בכור ויש אחים קטנים או קצת יותר מקופחים. עכשיו כשמסתכלים על לאומיות בעולם הערבי, אז עולות לנו כמה שאלות שהיסטוריונים מתעסקים בהם, זה מתי צמחה לאומיות? מתי מופיעה לאומיות כתופעה פוליטית אידיאולוגית מודרנית? ואיזה סוגים של לאומיות? עכשיו, ודאי שהייתה זהות אתנית ערבית. במשך נגיד, כמובן, לפני האסלאם יש לנו שבטים ערבים, וכמובן שבכל ההיסטוריה מאז האימפריות הערביות הגדולות ועד המאה ה-20, יש זהות ערבית אתנית. אנשים יודעים שאלה מדברים ערבית ואלה מדברים טורקית, ומדברים על זה. עכשיו, אם כי המונח ערבי הוא לא מונח שמתייחס לקבוצה אתנית או לעם,
זה כינוי, בדרך כלל כינוי גנאי, לבדואים. עירוני בדמשק וקהיר לא יראה את עצמו כערבי. זה הפושטים הבדואים. הוא לא יראה את עצמו כערבי. הייתה זהות, הייתה הבדל הבחנה אתנית. לא הייתה לה משמעות פוליטית. האוכלוסייה דוברת הערבית במזרח התיכון חיה במשך יותר מאלף שנה תחת שלטון של אליטות צבאיות דוברות טורקית, של שושלות קורדיות, דוברות טורקיות, שפות טורקיות שונות, אימפריה עות'מאנית, ממלוקים וכן הלאה, אלא מה? מבחינתם לא הייתה לזה שום חשיבות ושום משמעות, כי השליטים היו מוסלמים טובים, ומה שקבע מבחינת חשיבות של שליט, אם הוא מוסלם טוב, הוא מגן על מדינת האסלאם, לא מאיזה שפה הוא מדבר בבית. עבד אל נאסר הוא השליט המצרי הראשון אחרי אלף שנה שהוא דובר ערבית, הוא אבן בלד, מה שנקרא, מקומי. כל השאר לא מדברים ערבית. המלך פרוק הוא בן המלך הראשון של מצרים שסוף סוף מדבר ערבית. אבא שלו, ספואד, לא דיבר ערבית. דיבר טורקית נהדרת, צרפתית מצוינת, איטלקית ככה ככה, ערבית לא ידע. אז כלומר, לאומית ערבית למשל, יש לה שאלה מתי, מתי המודעות לזה שאני אומנם דובר ערבית והוא דובר טורקית, מתי זה הופך להיות לאידיאולוגיה פוליטית, מעלת משמעות ולתנועה פוליטית. פה יש ויכוח, תחילת המאה ה-20, לפני מלחמת העולם הראשונה, המלחמה היא הגורם המשמעותי או אחרי המלחמה, תלוי גם איפה, דרך אגב מצרים, בכלל מחוץ לתמונה, מצרים צומחת לאומית מצרית, שהיא לא ערבית בתקופה הזאת, היא צומחת קודם וכן הלאה. עכשיו, המיתוס שמקובל על כולם, והייתי אומר, זה מיתוס לאומי שהיסטוריונים קנו אותו בלי ביקורת, זה שבעצם כבר במלחמת העולם הראשונה, הערבים רוצים להקים מדינה ערבית אחת גדולה, מהאוקיינוס האטלנטי עד המפרץ הפרסי, ואז באו הבריטים והצרפתים הרשעים וחילקו את העולם הערבי לטריטוריות. מיתוס. לא אומר את זה אני, אומר היסטוריון מאוד חשוב, פיליפ חורי, שאומר בקהל חטא בשנות ה-90 של המאה הקודמת, האם אנחנו ההיסטוריונים לא שגינו שקנינו את המיתוס הפוליטי, האידיאולוגי, בתור אמת היסטורית. למה אני אומר מיתוס? אני אפשר להתווכח באמת באיזה מידה הפלח בשכם, או הפלח בדרום עיראק, או איש השבט במרכז, באזור הפרת התיכון, או במה שהיום מזרח סוריה, היה מודע למולדת ערבית, לאומה ערבית, על גבולותיה, לא בטוח. שהעולם שלו היה באמת כזה רחב. נקודה אחרת שאנחנו כן רואים, בצרג ציבורים פוליטיים, בעצם כן הייתה הבחנה, נקרא לזה, בין גושים טריטוריאליים גדולים במה שנקרא היום העולם הערבי. אנחנו רואים ששקמות לנו שתי קבוצות, ארגונים פוליטיים ערבים, ערב מלחמת העולם הראשונה, באופן מקרי לחלוטין, קבוצה אחת על פתת, רוב החברים בה הם יוצאי סוריה הגדולה, סוריה, מה שהיום סוריה, לבנון, ישראל, פלסטין וירדן, וקבוצה השנייה הם רובם הגדול עיראקים. מקריות כנראה שלא. מראה ג'יימס גלווין בספר מאוד חשוב, שצומחת לנו תודעה לאומית, אחרי מלחמת העולם הראשונה, או בזמן המלחמה, סוריה רבתי. הם הלאומיים הסורים רואים את סוריה כיחידה אחת גדולה, שכוללת כמובן גם את האזור שלנו, כלומר מבחינתם אין הבחנה. אבל הם לא רואים את עצמם כשייכים לבגדדים ולמוסולים. בגדדים זה משהו אחר. מראה היסטוריון עיראקי בשם פנר חדד, הוא מביא מכתבים של ראש שבט באזור הפרת התיכון. עכשיו ראש שבט זה לא אידיאולוג, הוא לא אינטלקטואל, לא קרא לא את אנדרסון ולא את גלנר, ואותו ראש שבט מדבר על עיראק. אבל מה זאת העיראק שלו? זה לא עיראק של ימינו. עיראק שלו זה בגדד פלוס פלוס. כלומר, זה אזור מה שקוראים מרכז עיראק של ימינו. כלומר, יש לו מודעות של איזה שטח מסוים, טריטוריה מסוימת שנקראת עיראק. כמו למשל, דרך אגב, שיש לנו אזור שנקרא גליל, או כמו שיש לנו אזור שנקרא, כלומר, בארץ. כלומר, זה יחידה טריטוריה, זה אזור גיאוגרפי. הגבולות שלו לא ברורים לגמרי, אין לו משמעות פוליטית אבל. אבל מה שברור זה שאותו ראש שבט רואה את עצמו בכל זאת שייך לאיזה אזור מסוים ולא למשהו אחר. והוא כן מדבר על זה שאנחנו רוצים איזה ישות פוליטית שהיא, מה שנקרא, הוא לא יודע בדיוק מה זה, אבל היא שוב, היא לא תכלול לא את ירושלים, לא את דמשק, דרך אגב, ברור לחלוטין, לא את צפון אפריקה. אנחנו שומרים על לאומית ערבית בתקופה הזאת, צפון אפריקה בכלל לא נכללת
במה שנקרא לאומית ערבית. מה שאני רוצה לומר זה שהייתה איזו חלוקה טריטוריאלית בתודעה של בני אדם בתקופה הזאת. שידעו שזה אזור שם, סוריה רבתי, זה אזור של בגדד, מוסול, בסרה, כאזור נפרד. מה הגבולות המדויקים? לא ברור. זה לא איזו הבחנה אידיאולוגית, אבל ברור לגמרי, זה הקבוצה שיותר קרובה לנו, זה הקבוצה שיותר קרובה להם. ניקח את הדוגמה, לאומית פלסטינית למשל, שהיא חלק, מתי היא צומחת? היום הפלסטינים יגידו, קיימת לפני 5,000 שנה. זה גם מיתוס. אבל היא נוצרה ערב מלחמת העולם הראשונה, כתגובה לציונות, או בסוף מלחמת העולם הראשונה, כחלק מההתפרקות המערכת הערבית, שתושבי ירושלים לא רוצים להיות דיירי משנה של דמשק, או מהחלוקה הטריטוריאלית השרירותית, פחות או יותר, שעשו הבריטים והצרפתים. היסטוריונים פלסטינים, למשל, טענו עד שנות ה-40, שפלסטין נקרעה מסוריה בגלל הציונות. כלומר, מבחינתם, זו הייתה יחידה אחת. מה שאני רוצה לומר זה שהעסק הזה הוא מתגבש, זה תהליך, זה לא ברור, לא מובן מאליו, ולכן חלק מפה גם יבואו הבעיות של הלאומיות. עכשיו גם עולה השאלה, מי הוא ערבי? איך מגדירים את השאלה מי הוא ערבי? התשובה של ההוגה הלאומית הערבית הייתה מאוד פשוטה. ערבי זה מישהו מדבר את השפה הערבית, יש להם ביטוי יפה, אל נעתקין בלדד, כי רק ערבים מבטאים את האות דד, ולכן רק מי שמבטא את הדד הוא ערבי, אבל גם עם תודעה היסטורית משותפת, ופה צריך לומר שזה מוציא מהכלל, ואני מוכן להתווכח על זה, את היהודים. סאטי אל-חוסרי, ההוגה הגדול של הלאומית הערבית, שהוא קבע את הכלל של דוברי ערבית ותודעה, אומר ערבי הוא, מי שמדבר ערבית, בין אם הוא, ואז הוא נותן רשימה של איזה 24 חלוקות שונות. אני ספרתי אותם. זה יזידים ועלאווים וכן הלאה, אין יהודים. הוא שנא יהודים באופן אישי, אז אולי בגלל זה הוא הוציא אותם. אבל העניין של התודעה ההיסטורית הוא מאוד משמעותי. האם אני רואה את עצמי כחלק מאותה שרשרת היסטורית שמתחילה עם הנביא מוחמד? הטענה שלי שרוב המוחץ של היהודים לא ראו את עצמם. הם לא הזדהו לא עם הגדולי האומה הערבית, הם לא ידעו מי הם וכן הלאה. אותו רעיון דרך אגב אצל מישל אפלק, אבל מה שאני גם רוצה לומר שהתפיסה הזאת של הלאומית הערבית הייתה תפיסה מאוד מאוד לא סובלנית. אפלק אומר, ערבי זה מי שמדבר ערבית וגם תודעה היסטורית, בין אם הוא רוצה ובין אם הוא לא רוצה. כלומר, כשיש לנו המרונים בלבנון שאומרים לך לא רוצים את ערבים, אומר אפלק, לא יעזור לכם, נכפה עליכם בכוח את הערביות. ופה אני רוצה להביא את המשפט הזה שהוא אמר, וזה משפט מאוד לא ליברלי, שהוא אומר, הלאומי הערבי צריכים לטפח שנאה עד מוות כלפי אלה שדוחים את הלאומית הערבית, כלומר, מרונים או אחרים. אסור לנו להתייחס אליהם כאל יחידים. צריך להסתכל עליהם כקולקטיב, והרעיון הזה, שהוא לא צומח ככה, התגלמו את אותם אנשים שיש להשמיד אותם, כמו שצריך להשמיד את הרעיון שלהם. כלומר, אפלק הוא בעד לאומיות בכפייה על כל מי שלא רוצה, כי זה יהוד היסטורי, בין אם נרצה או לא נרצה. עכשיו, מה הבעיות של הלאומיות הערבית עומדת בפניהם, או לאומיות במזרח התיכון? קודם כל, שאלה איזה לאומיות אנחנו מדברים. לאומיות ערבית כתופעה כוללת, כלומר, שרואה אומה ערבית אחת, פוליטית, כלומר איחוד פוליטי, או אומה תרבותית ערבית, זה שאלה אחת, אבל או הלאומיות המקומיות שצמחו במזרח התיכון כתוצאה מהחלוקה הטריטוריאלית, עיראק, סוריה, לבנון, ירדן, פלסטינים וכן הלאה. קיים מתח קבוע בין הזהות הלאומית הערבית, בין החזון של אינטלקטואלים, של פוליטיקאים מסוימים, של תנועות פוליטיות מסוימות לאחדות ערבית אחת גדולה, לבין המציאות של החלוקה הטריטוריאלית. זה בעיה אחת שלא נפטרה לגמרי עד היום, למרות שאפשר לומר היום, שהלאומית הפן ערבית כפוליטית זה דבר מת, זה לא קיים יותר. אמר פעם מישהו בלאג, אחרון הפן ערבים זה עזמי בישארה. ולא מקרה, כי הוא נוצרי, כי הוא אינטלקטואל נוצרי. יש לנו מתח בין הלאומית המקומית, מה שנקרא תווטניה, לבין הלאומית הפן ערבית. זה מתח אחד. מתח אחר זה בין לאומיות לאסלאם. מאחר ובכל הארצות הערביות של ימינו יש גם מיעוטים לא מוסלמים, אנחנו, הם חלק מהקבוצה הלאומית, הם לא חלק מהקבוצה הלאומית, מזדהים איתם, לא מזדהים איתם, ובעיה נוספת קשה אחרת, אתה אומר, זה בין זהות לאומית לבין הנאמנויות העדתיות, שוב פעם אולי דתי פה, אבל גם שבטיות.
הזהות השבטית שהיא מאוד מאוד חזקה בלא מעט ארצות ערביות, שהיא מעלית השאלה באיזה מידה האנשים האלה מזדהים כעיראקים, כסורים, ערבים וכן הלאה. זה סיפור של, הייתי אומר, זה תהליך מתמשך, זה מאבק, זה לא דבר שהוא מוכרע ביום אחד, ביום שני. עכשיו, יש עוד בעיה עם לאומית ערבית. דיברתי על שפה. שפה כמי שמעצב את הזהות הלאומית הערבית. מהי השפה הזאת? הערבית הספרותית? הפוסחה? רוב הערבים, עד אמצע המאה ה-20, 90% מהערבים לא דיברו ערבית. 90% מהערבים לא דיברו את השפה הערבית הספרותית. זו שפה כתובה, זה לטינית יותר משוכללת, נקרא לזה, אבל הם לא דיברו אותה. הם לא הבינו אותה, דרך אגב. אז לפי זה בכלל אולי אין אומה ערבית, כי רוב הערבים דיברו את הדיאלקטים המקומיים. והדיאלקטים המקומיים, טוענים היום בלשנים, הם לא ערבית ספרותית מקולקלת, אלא ממש שפות נפרדות. בלשן אמריקאי, אבל מאוד אוהד, ווילה תקסטון, מדבר על 4 קבוצות לשוניות מרכזיות במזרח התיכון, שכמעט שפות שונות. האחת זה הערבית, נקרא לזה סוריה הגדולה, הערבית של עיראק, פלוס מינוס, חצי ערב, ו-4-5, מצרים וצפון אפריקה. מצרי לא יבין מרוקאי, שמדבר ערבית מדוברת, עיראקי לא יבין לובי, ספק רב אם סודני יבין את תושב צפון דמשק, את חלב. בגדדי ודמשקאי יבינו אחד את השני, לא ידברו אותו דבר, אבל יבינו אחד את השני. אבל המצרית היא שפה שונה לחלוטין מאשר סורית. דקדוק אחר לגמרי, אוצר מילים אחר לגמרי. אז מה זה השפה כקובעת לאומיות פה? זה בעיה אחת. בעיה אחרת, כלומר, זה פערים תרבותיים מאוד גדולים. האם תימן, מדינה מאוד שבטית, ומצרים זה באמת אותה אומה, זה אותה תרבות, תרבות המצרית העירונית המאוד מפותחת מול השבטיות וכן הלאה. מרוקו מול עיראק, שוב פעם, זה עולם אחר לחלוטין. לא מדבר על הפערים הכלכליים, הבני הדודים העשירים אף פעם לא רוצים לממן את הבני הדודים הקבצנים האחרים שיש להם. האם יש זיכרון קולקטיבי משותף לכל הערבים? כן, יש לו תקופת הנביא מוחמד ותקופה של ראשית האסלאם. אבל ברור, מאז יש לנו בעצם התפצלויות של זיכרון נפרד, שזה לא, הוא שונה לחלוטין. זאת אומרת, גם זה בעייתיות. עובדה היא שכל ניסיונות האחדות הערבית נכשלו, וכנראה לא במקרה, וזה לא רק מניפולציות פוליטיות. פה אולי הגדרה יותר נכונה של היסטוריון חשוב, אלברט חורני, שמכבר שנות ה-80 של המאה הקודמת, אומר, לא נכון לדבר על אומה ערבית, צריך אולי לדבר על עמים ערביים שונים. כמו שיש לנו עמים בדרום אמריקה, התפתחו כתוצאה תהליך היסטורי, אז גם נוצרו, יש עמים ערביים שונים, שזה לא אותו דבר. בעיה נוספת, האם אני עכשיו נכנס ללאומיות הטריטוריאלית, לא הלאומיות הערבית הגדולה, אלא לבנות לאומיות בסוריה, עיראק וכן הלאה. האם אפשר לדבר על לאומיות סורית או על אומה סורית? אני מבחין דרך אגב בשני הדברים, שני דברים שונים לחלוטין. יכולה להיות לאומיות מאוד חזקה, אפשר לדבר, לבקח אם יש אומה. אבל אחת הבעיות הגדולות של יצירת לאומיות אזרחית בעולם הערבי, לאומיות סורית מובנית, עיראקית מובנית וכן הלאה, קודם כל זה הפיצולים הפנימיים המאוד מאוד עמוקים בין הקבוצות הדתיות השונות. זה רק דוגמה קטנטנה, אני לא אקפיד לכם את כל הפרטים, אבל תבינו שכל צבע משקף עדה דתית אחרת. בסדר? זה... סוריה, 70% עד מלחמת האזרחים הייתה סונים, 30% עדות שונות. היום דרך אגב, במדיניות של תיאור אתני, תיאור עדתי, יש לנו 6-7 מיליון פליטים מחוץ לסוריה, רובם סונים, יש איזון הדתי יותר טוב, וכנראה מכוון. משטר אסד חוקק חוק שלא מאפשר לפליטים הסורים לחזור. איראן, הארץ שאני עוסק בה, הלאומיות. אבל גם איראן היא בעצם 55% דוברי פרסית. יש לנו 45% מיעוטים אחרים, שוב פעם, תחשב פה את כל הצבעים. אם כי יש הבדל אחד מאוד משמעותי, באיראן חלק מהמיעוטים האתניים, הלשוניים, מזדהים מאוד עם הלאומיות האיראנית. מנהיג איראן הנוכחי, חמינאי, הוא חצי אזרי. אזרים היו מנהיגי התנועה הלאומית האיראנית, גם כאינטלקטואלים וגם כפעילים פוליטיים. האזרים הם רואים את עצמם כאיראנים. כורדים, תלוי מתי, הבלוצ'ים כמעט ולא, הערבים תלויים איכשהו,
אבל בכל זאת יש פה בעיה, איך בונים זהות לאומית איראנית? לפעמים בכוח. רזה שעה אסר על המיעוטים ללמוד את השפות שלהם, אסר לפרסם ספרים ועיתונים בשפות האתניות, בולה ניסה ליצור בכוח עם איראני אחד, מדיניות כור היתוך איראנית, הצלחה חלקית מבחינה תרבותית. בימינו דרך אגב, חומייני שלל לחלוטין זהויות אתניות, אמר לו אין דבר כזה. היום דרך אגב המשטר האיראני יותר סובלני. הקימו אוניברסיטה כורדית, מתירים פרסום בשפה הכורדית, בשפות אחרות, כולנו איראנים. כלומר, אבל זה בכל כך שזה בעייתיות מסוימת, אי אפשר להתכחש לעניין הזה, שוב פעם דוגמה לעיראק עם כל הבעייתיות המורכבת שלה. סוגיה אחרת, 3 או 5? 3.5. איך בונים תודעה היסטורית משותפת? אני אקח קצת על המדינות הערביות השונות. האם אפשר לבנות תודעה היסטורית משותפת לנוצרים, מוסלמים? נכניס פה גם את העניין שהם, האם כביכול להכניס את היהודים, כי הם לא יכניס את היהודים. אז ניתן דוגמה קטנה על עיראק. עיראק רצתה לבנות תודעה לאומית ערבית, אבל עיראקית, בשנות ה-20 וה-30. כל הבנייה של תודעה לאומית צריכים עבר מפואר, צריכים תור זהב בעבר. לעיראקים יש בעיה. יותר מדי תורי זהב שלהם הם בכלל לא ערבים, זה או פרסים, או אני יודע מה, סלג'וקים וכן הלאה, ממלוק, לא טוב. האימפריה העבאסית, שזה בגדד, הם דומיננטיות פרסית, אז את מי בחרו? את האומיים, את השושלת הערבית הטהורה. מה הבעיה? האומיים הם האויבים בנפש של השיעים. 55% מחצת איראן, וכאשר ספרי הלימוד בהיסטוריה בשנות ה-30, מפארים את האומיים כאבותינו, יש לנו הפגנות ענק באזורים השיעים. איך אתם קוראים למדכאים הגדולים שלנו, העבר המפואר? זה לא מתקבל על הדעת. אותו סיפור בלבנון למשל. לבנון שנים, הנרטיב ההיסטורי של לבנון, זה שלבנון המודרנית צמחה מהר הלבנון. דומיננטיות מרונית ודרוזית. איפה השיעים בסיפור הזה? התחקו החוצה. השיעים הם הלוזרים של הסיפור הלבנוני הזה. כשהשיעים עולים עכשיו ב-40 השנים האחרונות ככוח משמעותי בפוליטיקה הלבנונית, בחברה הלבנונית, דורשים השיעים ובצדק לשאול את הנרטיב הלאומי. הר הלבנון זה לא מציאה כגדולה. המיעוטים המקופחים, אנחנו זה לבנון האמיתית. כלומר, גם במדינה כמו לבנון, יש לנו קושי ליצור, ודבר נוסף שעושים, בניית עבר, שוב פעם, מהו העבר הנכון? איזה עבר? אז אני אתן כמה דוגמאות. איראן למשל, שנים הייתה הדילמה, האם זה העבר הפרסי הקדום, פרספוליס, או שיעה. צריך לומר דרך אגב, אחד דברים מרתקים, אני עושה את זה היום הרפובליקה האסלאמית של איראן, מדינה אסלאמית מפארת את עברה הקדום של איראן. פרס הייתה ציוויליזציה אדירה תמיד, והבלטה של הייחוד, כולנו מוסלמים ודאי, אבל מי העם שתרם הכי הרבה לאסלאם? לא הערבים, סליחה, אנחנו האיראנים. הפרסים היו, אנחנו לב ליבו של עולם האסלאם. כלומר, היום יש לנו, יש בעיה, או דוגמה אחרת, ניסיון תופעה אחרת, זה הבניה מלאכותית של עבר היסטורי. ודוגמה יפה, סדאם חוסיין עם הבניה של העבר הבבלי. מי שלא רואה זה קצת קשים, זה מדליה שהם הוציאו, סדאם ונבוכדנצר. סדאם בנה מחדש את הארמונות של נבוכדנצר. פועלים עיראקים, בונים את הארמונות המפוארים, את הגנים התלויים של בבל. יש קמפיין אדיר מלמעלה של הבניה של העבר הבבלי. ופה אפשר לומר, באמת לומר, שהתיאורטיקנים של הלאומית המודרנית שאומרת שהכל מניפולציה, איפה הם נכשלו, זה לא נדבק. בעיראק, העבר הבבלי לא מדבר, אל רוב 95% מהעיראקים. הם שונים או שיעים, הם מזדהים ערביות, לא מזדהים עם בבל העתיקה. דרך אגב, תופעה דומה אנחנו חושבים לפלסטינים. פלסטינים, כחלק מהמאבק עם הציונות, בונים עבר כנעני. אנחנו צאצאי עבר הכנעני. אנחנו צאצאי הכנעני. יש לי תלמידים פלסטינים בכיתה, שיעורים, אני תמיד שואל אותם, מדבר אליכם? א', חצי מהם לא ידעו על מה אני מדבר, וחלק אחר הוא לא מדבר על הגיבורים הלאומיים של הפלסטינים, זה סלאח א-דין, זה חאלד אבן אל-וליד, כלומר גיבורים ערביים, או עבד אל-קאדר אל-חוסייני, וגיבורים מודרניים, לא בבליים. אף פלסטיני לא יקרא לבן שלו בשם כנעני, אם אנחנו מדברים על השורשים הכנעניים. כלומר, הניסיון הזה של המדינות הערביות ליצור עבר משותף הוא בעייתי.
אלא אם כן הוא נשען על, הייתי אומר, או מצרים, שזה דבר עמוק שמה, או איראן, שזה מושרש עמוק בתרבות הפרסית. עכשיו, שאלה אחרונה פה שאני אדון, בקצרה, אפשר לדבר על לאומיות, שיש לנו מלחמות אזרחיים כאלה עקובות מדם, האם העובדה שאין בעיה לחיילים בסוריה לטבוח באחיהם, תושבי דמשק וחלב, הם מרגישים אליהם תודעה לאומית זהה? אני חושב שלא. הם רואים את עצמם, אלה אלווים, אלה סונים, אלה נוצרים ואלה סונים, הם לא אוהבים אותם. בעיראק ראינו את זה בצורה מאוד ברורה, חיילים שיעים לא נאבקו, ברחו, כשהם היו צריכים להגן על מוסול הסונית, מדאש, לבנון, האם אפשר לדבר על דבר כזה? מצד אחד אפשר לומר לא, מצד שני אני כן חושב שכמעט 100 שנה, אנחנו מציינים עכשיו 100 שנה לסוף מלחמת העולם הראשונה, או לחלוקה, כן בסופו של דבר, כן נוצרו בכל זאת זהויות שונות. כן אפשר לדבר עם כל החולשות שתיארתי, וכל הבעייתיות, ודאי שיש זהות לאומית פלסטינית. יש, תשכחו מזה שאין לאומית פלסטינית, יש לאומית פלסטינית, אוקיי, שיהיה ברור לגמרי. יש גם לאומיות סורית, היא חלשה, היא פגומה, אבל נוצרת, כי כשהסורי נוסע לבגדד, הוא סורי. הבגדדים רואים אותו כסורי, שהוא בלבנון, יש בדיחה על לבנון. והיחד שמאחד את הלבנונים, כולם שונאים את הסורים. כלומר, יש זהות לבנונית שהיא מובחנת מהזהות הסורית, וזהות הסורית שהיא מובחנת מהזהות הפלסטינית, וכן הלאה. נוצרה זהות כזאת. העוצמה שלה, אפשר להתווכח עליה. כמה היא עמוקה, כמה היא מחלחלת לכל חלקי העם, אפשר להתווכח על זה. אבל לבטל אותה, לדעתי גם זאת תהיה טעות היסטורית. במהלך 100 שנה, שאפשר לומר, כן נוצר, יש בה בכל זאת משהו בלאומית הזאת. תודה רבה.